דבר הבא. אז יש כל כך הרבה דברים באמת טובים שמעניקים לנו, ויש יהודי יקר שאני זכיתי להכיר אותו מאשקלון, קוראים לו דוד. יש לו חנות תכשיטים דיגיטלית שנקראת בלאורה. בלאורה, תקשיב משהו, אני אומר לך, אין דברים כאלה, בלחיצת כפתור, אתה מקבל ממנו את הלינק עם כל מיני סוגי תכשיטים, ובמחירים פשוט ללא תחרות, עם כל כך הרבה מבצעים והטבות, דווקא עכשיו המאזינים שלנו כאן ברדיו כל חי של טובים השניים. מדובר באדם ירא שמיים. אדם ירא שמיים, לחלוטין, ועכשיו שים לב מה הוא אמר לי. כל מי שישלח לו ראשי תיבות למילה תכשיט. למשל, אני חשבתי על ראשי תיבות למילה תכשיט, תפתח כך שבוע יותר טוב. תראה איזה יפה. יפה מאוד. תפתח כך שבוע יותר טוב. אז רק לשלוח ראשי תיבות למילה תכשיט, 5 מילים כנגד 5 אותיות. זה הכל, לא לכתוב מגילות אסתר. תבוא כל יום שיהיה טוב. תבוא כל יום שיהיה טוב. למשל, סתם עולה לי. אתה מבין, מבין כל מי שעכשיו שולח, בלי קשר עכשיו לכספת ולמיקסר שאנחנו מעניקים כזה. חוץ למייסה. כל מי שישלח לו את המילה תכשיט, נכנס להגרלה על ערכת תכשיטים, ובאמת, בוא'נה, הוא נתן לי תכשיטים, אני אומר לך, יפהפיים. וואי. אתם אמורים לשלוח את הראשי תיבות למילה תכשיט. אז הנה, אני נותן לכם את המספר, תרשמו את המספר שלו. עכשיו ברגע זה תעשו את זה, כי זה בסך הכל דקות אחרונות. מי שרוצה להצטרף להגרלה הגדולה הזו על ערכת תכשיטים מפנקת בשווי מאות שקלים רק למאזיני טובים השניים. בלי שום גוזמה, רבותיי. אז אתם שולחים ל-054-300-4583 054-300-4583 או אם תרצו 054-300-4583 ראשי תיבות למילה תכשיט. כן, זה בעצם פרויקט שאנחנו עושים כאן איתו בשיתוף פעולה, זה דבר מדהים, תקשיב, הוא באמת נתן והוא מפנק, ואגב גם אתה, אני אשלח לך את הקישור, תיכנס לחנות הזאת, הכל נגיש, ולא רק זה, אחוזי הנחה מטורפים, ומי שקונה ב-399 שקלים מקבל ישר החזר של 150 שקלים, אז כאילו מה? בכלל בעל הבית ישתגע, לא יאומן. במבצע ועוד מבצע. בלאורה, יא חביבי. תבקשו ממנו אגב שישלח לכם גם את הקישור ותראו עד כמה זה נגיש ויפה וקל. מיכל איתנו על הקו, שלום מיכל.